טוב חברים, אז ערב טוב, איזה כיף קודם כל שבאתם לאימון. אנחנו נעשה אימון קצר, תכלסי, אנחנו נעשה חימום, כליל, רגליים, בטן, ידיים. יאללה, אז בואו נוריד סוואטשרים, נתחיל את העבודה. חלום שלי היה להגיד בייסבול. 10 עליות ספסל כל רגל, ואז 10 שכיבות צמיחה, חזה נוגע ברצפה. מי שעבר השבוע ליד מגרש הכדורסל בקרקור ראה על האספלט עוד אימון כושר שגרתי של חבורת גברים מתנשפים. בוא תדמיין לעשות את זה עם עוד 27 קילו על הכר. אבל בעצם המכנה המשותף של כל החבורה המזיעה הזאת, שביחד הם לא רק סופרים סקווטים, אלא בעיקר סופרים קילוגרמים. כבר קרוב לשנה שהם מנהלים מלחמה משותפת לא רק בשרירים הרופסים, אלא בעיקר במשקל. במפגש הראשון כשהגענו לפה, הסתכלתי מסביבי וראיתי שמנמני קרקור זה מילה יפה, היינו נראים רע מאוד. מסתכל, אני בהתחלה, לפחות מבחינתי, הסתכלתי, מה אני קשור לזה? אני יודע שהמצב שלי לא טוב, אבל הם הגזימו, כאילו, הם הגזימו. אני בהתחלה עוד אמרתי לצביקה, קחו חודש פור ואני אצטרף אליכם עוד חודש. כולם אבות, גילאי 30 עד 50, כולם הרגישו שהם בעודף משקל, כולם חלמו להיות רזים יותר. ומכיוון שאין כמו צרת רבים, החליטו לעשות את זה ביחד והצטרפו לקבוצת אבא חטוב. ברגע שצריך להתחיל להרים את הילד ולעשות איתו טיולים בעגלה, אז זה הגיע ביחד עם זה, הרצון להיות שם. לתת לו את כל כולי, בלי עכשיו להתעצל לעשות איזה משהו איתו, כי אני לא יכול, כי אני עייף או משהו בסגנון. בזמן האימון בטן, יהיה נחמד לסכום כמה כל החבר'ה פה ירדו ביחד. 13, 15, 27, 22, 21, 15, 33, 24. לא תאמינו, אבל יש פה הורדה של 202 קילו במעגל הזה, שזה די מטורף. מסכימים? שוני, תותים? כן. לימון, פנקי אותנו באיזה כף. אז מה שותים? בננה, תותים, תרד, וחמת בוטנים. חיים. אחת התמונות הכי חזקות שאני משאיר אותה כאן מסיבה מאוד ספציפית. אני רואה חיוך, אבל אני רואה גם המון עייפות וכבדות ואיזושהי תחושת פספוס. הפער הענק בין מי שחשבתי שאני אהיה בגיל 30 למי שאני באמת. כמה אתה שוקל פה? בסביבות ה-100, 102. מי שעומד מאחורי סיפורי ההצלחה של אבא חטוב הוא צביקה עיניו, בן 31. ויש לו ניסיון אישי, כמו שאומרים. הוא תמיד אהב להוציא אנרגיות בספורט, אבל גם להכניס קלוריות במטבח. בגיל 20 פלוס כבר היה מאמן כושר, שנושק ל-100 קילו. חלק מאוד גדול מהמתאמנים שלי אמרו לי שזה דווקא נחמד. וואו, כאילו אתה משלנו, מה שנקרא. אתה לא איזה מאמן כושר עם ריבועים בבטן שבא להתנסה מעליי. אבל אני הרגשתי שמשהו שם לא בסדר. היו לו כמה עשרות קבוצות ריצה, כולן לנשים. לרוב הוא רץ בסוף הטור, מתרץ לעצמו מישהו הרי צריך לתמוך במתקשות. אבל כשנולדה לפני 3 שנים הבת הבכורה שלו, נגמרו התירוצים. לא היה לי כוח, הייתי עייף כל הזמן. והיה לי צרבות, והייתי, הרגשתי כמו סבא רבא. כשהיא התחילה ללכת ולרוץ, זה הרגע שכאילו הבנתי שהבעיה היא ממש חמורה. כי הייתי מתצפת בעיקר בגני שעשועים. או לא מסוגל לרוץ איתה יותר מ-10 דקות ברצף. הוא התחיל להתעניין, לקרוא, אסף מחקרים, חיבר בין כל מיני שיטות, ניסה וטעה, עד שמצא את הדיאטה שהתאימה לו, שבעזרתה הוריד 32 קילו, והאנרגיות חזרו אליו. 3, 4, קדימה! המתאמלים החלו לעלות לרגל ולהתעניין מה הסוד, והוא שמח לשתף באתגר שפיתח. 90 יום שמתחילים בארוחות הרגילות רק בתוספת של מים, תרגילי נשימה והרבה ירקות. אחר כך מגיעה הימנעות מקמח וסוכר, ורק בהמשך תפריטים מאוזנים. כל ביחד לטענתו משפיע על הורמוני השובע ומביא לירידה במשקל. כשהגיעה הקורונה וכל קבוצות הריצה שלו עמדו מלכת, החליט להתמקד בדיאטה שלו, אבל הפעם הלך דווקא על הגברים. פעולות פשוטות, משימות פשוטות, צ'קליסט פשוט, הנחיות כזה למוח הגברי שצריך הנחיות מאוד מאוד פשוטות. תעשה 1, 2, 3, הוא עושה 1, 2, 3. ואין יותר מדי את הפן של
האכילה הרגשית והמחשבות של לאן זה לוקח אותי וזה, הוא מבצע. אהלן חברים, כאן צביקה עיניו. היום אני הולך לדבר איתכם על טכניקת אימון פשוטה, שהמטרה שלה פשוט להכפיל כל אימון בטן שאתם עושים. את הבשורה שלו הוא מפיץ דרך סרטונים שהוא שולח במהלך השבוע למתאמנים שנרשמו לתוכנית. יש אתר וליווי מקוון, גם 14 קבוצות וואטסאפ. פופיק, פנימה, כמה שיותר עמוק, בטן חזקה ושריר, כאילו כדור הולך לקפוץ לנו על הבטן, ומכאן לעלות. רגליים קדימה ב-45 מעלות. שכמות למעלה, כמה אגב. רוצה לעשות את הסרגי לבטן? בזמן שהבטן עובדת, גם לטירן התרגילים היומיים של צביקה מתיישבים בול על הבטן הרכה, ליתר דיוק, על הכרס. הכרס הייתה שם 24/7. אתה נושם וזה שם, ואתה רוצה לקשור שרוכים וזה שם, ואתה עייף מזה, ואתה עייף מהמחשבה נראה לי, ואתה מתוסכל. ולמוד דיאטות מכל מיני סוגים, והאמת שזאת לא הכרס שהניע אותו להצטרף לאבא חטוב, אלא כמו רבים אחרים, אבא הוא תטריה. כשהוא נולד כבר נכנסתי לפאניקה. אמרתי, וואי, אני רוצה להיות אבא מגניב, אני רוצה להיות איתו סופר פעלתן, לקום איתו בבוקר. זה לא שאני אמצא את הכוחות. ורגע, שנייה, עכשיו, מה אני אמור לעשות איתו? לא. האמת שהוא מבסוט, ונראה שזה... כמה זמן אתה כבר עושה? זה 3 שבועות? לא, שבוע רביעי. אה, כבר כמעט חודש, זה יפה. אנחנו שבוע רביעי, ונראה לי זה... הוא התחיל 102 קילו, היום הוא כבר על 93, חלק גם בזכות החבר'ה מקבוצת הוואטסאפ שלו, שעוזרים כשיש דרמות גדולות, כמו זאת שהייתה לו רק בשבוע שעבר. אני כבר שעה בשיחה עם עצמי על זה שאני רוצה במבה. אני לא מצליח לחשוב על שום דבר אחר חוץ מבמבה. אז הנה, אני משתף לראות אולי זה יעבור, ואם יש לכם רעיונות, אשמח מאוד לשמוע שבוע טוב. אז כל אחד כמובן זרק את הרעיון שלו. חביתה מפנקת עם פטריות ובצל מישהו שלח לי. במקום במבה. לך לרוץ, זה יעבור לך מהר. הרבה מים קודם כל וצא מהמטבח. והשיחה הזאת פשוט גרמה לזה באמת תוך דקות שלא בא לי במבה יותר. גורם לך להרגיש שאתה לא לבד. ושאתה מתמודד עם אותו דבר כמו שכולם מתמודדים איתם. ויש תחרותיות. הוא ירד ככה, הוא ירד ככה, הוא עשה ככה. אני אוהב את זה. זה דוחף אותנו. זה סוג של איזה קבוצת ביחדנס כזה לגברים, ביחד עם ירידה במשקל. סוג של מילואים קצת? כן, נכון. ממש מילואים. אז איך נראית לפני? איך נראית? רוצה לראות? תמונה? משהו כזה. כמה קילו זה יותר? 22, 23. עמית הוא מהוותיקים, שמנמני קרקור המקוריים. הוריד את הכל ב5 חודשים, עכשיו הוא בשלב השמירה. הגיע כמו כולם לקבוצה כי הרגיש כבד, כי סיים כל ערב עם חטיפים על הספה. כי לא היה מספיק כוח לילדים. הדליק אותי השם של התוכנית, הוא אבא חטוב, והאופי של הקבוצה שמראש הוא תיאר לי אותה. הוא אמר, זה אנשים כמונו, אנחנו עוד נהיה צעירים שם. והעובדה שזה רק גברים בקבוצה, הקלה? פחות חפירות, לא מבלבלים את המוח, ובסוף האימון עושים קצת ציניות, קצת צחוקים, ונוצרת דינמיקה גם של אתגר, אבל אתה כאילו רואה שאחרים מסיימים את המשימה השבועית, אתה זה, אתה אומר, יאללה, אני צריך לעשות זה גם. קהילתיות כזאת שהיא מאתגרת אותך גם לא להישאר מאחור. מה קורה, אחי? בסדר גמור. האגו הגברי משחק תפקיד לא רק להוכיח שאני יותר או במקרה הזה פחות, אלא גם בקטע של אם הוא, אז גם אני. ואין כמו קנאת אחים לתדלק את זה. זה מה שקרה לנועם, שלא ראה הרבה זמן את אחיו הקטן עמית, בגלל הקורונה. פתאום אחרי איזה חודשיים שלושה נפגשנו, א', לא ממש זיהיתי אותו, אבל ברגע שהבנתי שזה אח הקטן שלי, אמרתי שאני רוצה כזה. כשאמרת את המשפט הזה, כמה שקלת? שקלתי אז 113 קילו. היום אני 85, אז עברו 28 קילו בדרך. אז נכון, הוא לא חזר להיות הספורטאי בין ה-20 שדמיין שהיה גם כשהגיע לגיל 40, ועדיין מבחינתו, זה החיים לפני והחיים אחרי. הרבה יותר שלם עם עצמי, גם כשאני מסתכל במראה וגם בכלל, ככה גם הפידבקים מהסביבה והחיזוקים גם עוזרים, ככה... התחילו לדאוג כמו כל מיני דודות פולניות, נועם די, אבל מספיק, עכשיו אתה לא יורד בעבודה, בבית, ככה, אל תגזים עם זה.
זה נחמד, עושה הרגשה טובה. 3, 2, 1, גו. בטן פנימה, פופיק פנימה. לנסות לגעת כמה שיותר קרוב לרצפה. חזרה למגרש, עוד רגע מתפזרים, אחוות גברים כבר אמרנו, דיאטה שלא דורשת מהם יותר מדי, ובעיקר אנרגיות מתחדשות. תרוץ אחרי הילדים בפארק, להניף באוויר, לטפס יחד. והכי חשוב, להיות האבאים, שתמיד חלמו להיות. חברים, 202 קילו פחות במעגל הזה. והאחריות שלכם בסופו של דבר זה לשמור על זה ככה. גאה בכם מאוד מאוד מאוד, ובאמת מאמין בכם. אנחנו נשים ידיים, ונעלה קורונה. אבא! הלו!